שם השיעור יהיה ואהבת לרעך כמוך. לפני כן נקדים בכמה דברים עד שיצטרפו אלינו כולם. בוא נעשה לעילוי נשמתם של אבות הנשמות הטהורות שלנו, אבא, אבי, מורי ורבי יעקב בן נון עליו השלום, זכור לטוב. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן, אמן. חיים בחר בן שרה. חיים בחר בן שרה, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן. שהביא היום הבן שלו שמן זית, למאור. קובי, יש משהו? כן, מרדכי עזרא בן יפה. מרדכי עזרא בן יפה, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. מורי ורבי יצחק בן נונה, רוח אדוני תניחנו בגן עדן, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. כמו כן לשלום בן חביבה, בתוך שאר נפטרי עמנו ישראל. להבדיל בין המתים לחיים, לרפואת דנה בת ורוניקה, אפרים בן גילה, אור בת חיה, דקלה בת רבקה. רבקה? דקלה בת רבקה, נכון. זכות הצדיקים, אבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, תגן עליהם, זכות השיעור תהיה מגן באדם, ולרפואת כל עם ישראל, שלום בארץ, שלום במלכות, שלום בממשלה למעלה, שלום בכל העולמות, שנחת רוח לכולם, שהקדוש ברוך הוא שמור על חיילי צבא הגנה לישראל. אמן. כמו כן שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו, שתצא עכשיו שיש בחירות, שיהיה ממשלה שתיבחר, ממשלה שתלך בדרך של קדושה, דרך של בינה, חוכמה, ועצות טובות, ולא דרך של שררה ומלחמות ומחלוקות. אמן. הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו וייתן מליצים טובים על עם ישראל, שנעלה מעלה מעלה, ודי לכל התקשורת הקלוקלת הזאת. אמן כן ירצון, אמן אומר אמן. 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 את הקלה תחת ידינו, דברנו. אמן. וכל מעשינו יהיו לשם שמיים, למען שמו באהבה, להלל שם שמיים, שאין עוד מלבדו. השם הוא אלוהים, אדוני אחד ושמו אחד, אין עוד. אנחנו עכשיו בפרשת יתרו, נכון? פרשת יתרו, מתן תורה. ובפרשה הזאת, היא גם משתייכת לאהבת לרעך כמוך, איפשהו כל הדברים, אבל אנחנו ננסה, אני מנסה לפני התורה שיעור כתוב פה, מנסה להוריד עכשיו דברים, שנדבר על דברים עד שכולם יגיעו. בפרשה הזאת אנחנו רואים גם מוסר, גם הנהגה של בורא עולם, את הכבוד שבורא עולם עושה לכל בריאה ובריאה, ואת הכבוד האמיתי לצדיקים, זה כמו שאומר אושר שמור לבעליו. הקדוש ברוך הוא שומר את הכבוד, את האושר הזה, לא כל כך בעולם הזה. למה? יש עולם האמת, וזה עולם שחולף. עולם שחולף, הקדוש ברוך הוא נותן לאלה של הבינונים יותר פה, וככל שאתה מרוחק יותר, אתה יותר מקבל בעולם הזה. ישמעאל, מה זכה ישמעאל? בא מקטרג, אומר לקדוש ברוך הוא. ומה זכה, למה אתה נתת להם את עולם הבא? למה ישמעאל? אמר להם, כי הם עשו ברית מילה. אז אמר להם, המקטרג, אמר לבורא עולם, כן, גם אלה עשו ברית מילה, בגיל 13. אז אמר לו, כן, אלה עשו ברית מילה כמו שאני ציוויתי אותם, בגיל 8 ימים למילה. יסוד, לא פלא, גם הקדוש ברוך הוא יודע שבגיל 8 ימים עשו מחקרים שהקרישה של אדם הכי חזקה, וזה היום הכי מתאים לעשות ניתוחים ודברים כאלה, כי אז החיבור והאיחוי הוא טוב יותר. אבל זה מצד הרפואה, מבינים את זה. מצד הקדושה, הקדוש ברוך הוא 8 ימים למילה, זה הברית שהוא עשה. אבל אלה הישמעאל שבגלל שהם עשו ברית בגיל 13, גם הם זכו. ואז הם זכו, אומרים, בעולם הזה יותר, בעתיד לעולם הבא, זה החלקה של ישראל אבינו, יעקב אבינו שהוא ישראל. אז הקדוש ברוך הוא נוהג עם כל בריאה בצורה שהיא מכבדת אותה. למשל פעם דיברנו שנוח הזמין את החיות לטבעה, אז הקדוש ברוך אומר לו, תיקח מן הבהמה התורה ומן הבהמה שאינה תורה. הוא לא אומר, תביא לי מהבהמה התורה ומהבהמה טמאה. והנה פה בפרשת יתרו, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים בפרשת יתרו שהוא קיבל פרשה במתן תורה, במקום שעכשיו משה רבנו בא לגאול את עם ישראל, עבר את כל הניסים במצרים, הוציא אותם משעבוד, הביא אותם למעמד
מי-סי, 49 שערי תרומה, הכניס אותם לשער ה-50 בקדושה. שזה ספרו ספירת העומר והגיעו למעמד הר סיני, קדושים וטהורים. אז היה צריך להיות, לפחות ראוי שהפרשה יהיה משה רבנו, לא? כן, מן הראוי. מן הראוי. לפעמים אתה אומר, הכרת הטוב למשה רבנו. אז הקדוש ברוך הוא בחר לקרוא על הפרשה הזאת על יתרו. עכשיו, נשאלת השאלה למה. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מסתכל קודם כל שלום שלום לקרוב ולרחוק, ואני השם רפאתי. הקדוש ברוך הוא קודם כל מושיט יד לרחוקים. כי ממילא הקרוב, מי שהולך עם השם יקבל את שכרו. אבל הרחוק הוא לא יודע. אז צריך לקרב אותו, לכבד אותו. אתה מבין? גם את הגר, גם את הגוי שבקרבך, אל תזלזל, תגידו גוי, אני זלזל בו. מה פתאום? צריך לקרב כל בן אדם ובן אדם, כל שכן אם הוא לא יהודי. למה אנחנו צריכים להיות אור לגויים? אז הקדוש ברוך הוא נתן פרשה ליתרו, שהוא בכלל היה ממצד מניין עובד עבודה זרה. עזב שהוא נהיה אחרי זה חותן משה וכל זה. אבל מה? אתה אומר, מה? אז רגע, יש מחלוקות, רגע, מה עכשיו יתרו ראה שנותנים פה תורה, נותנים פה בונוסים, נותנים פה, אתה יודע, עם ישראל ניגע וזה, ועכשיו הוא מקבל פרשה לשמו וכבוד וזה. הרי, מה, זה כאילו עשה את זה ומקבל פרס. אז יש כל מיני מדרשים, אבל האמת, שאומרים שיתרו הוא ראה את הגדולה, הרי שמעו שהיה היה דם, אז נגיד, בכל הנערות, בכל מקום בעולם היה דם, מי ששתה היה לו דם בזה, אם רק ליהודים היה את הנס הזה ש... מצרים, מצרים. עשית המכות. אז בכל מקום, זה כמו, היה כמו תקשורת, אינני יודע להגיד לך איך, אבל ידעו מה קורה במצרים, אף על פי שלא הייתה תקשורת, ידעו. או יצא בת קול, ידעו, והם ראו, הם ידעו את הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל במצרים. ואז יתרו הבין שבאמת הקדוש ברוך הוא אין עוד מלבדו, הוא גל את עם ישראל והוא האלוהים. ולכן הוא עזב את העבודה זרה שלו והצטרף למשה רבנו. משה רבנו קיבל אותו, השתחווה לו, קיבל אותו בסבר פנים יפות, בתהלוכה קיבל אותו. אתה מבין? ואז הקדוש ברוך הוא עשה פרשה שמו עכשיו. אחרי זה הוא גם נתן לו שתי עצות, איך להניק את הארץ, עשה לך שופטים, עשה לך זה, ואיך לטפל בכל העם הזה שאתה פתאום יש לך מליכוד, פתאום נהיה לך עם, מעמד הר סיני, ואיך עכשיו אתה שם שופטים ושרים ושריסים ושליטים והנהגה. אז הוא ידע לתת לו עצות טובות. אז בעבור העצות הטובות שהוא נתן לו, ובעבור זה שהוא בא ממקום הכי חשוך אל האור, הקדוש ברוך הוא אומר, על זה שהוא בא ועשה השתדלות ממקום שאני לא נגלתי אליו, למשה אני נגלתי. אני באתי כמו כפה, אני באתי, נגלתי, הראתי לו סימנים, אותו. אז הוא בא. Mm-hmm. אבל הוא, שהיה בשיא החושך, בשיא התאומה, עבודה זרה, בעם אחר, פתאום בא ועשה השתדלות והפך את המידות שלו וההנהגה שלו, כי המוח הוא שליט על כל האיברים. עכשיו אתה נלחם נגד עצמך ואתה אומר, לא, אני טועה, אני מודה שאני טועה, השם הוא האלוהים. השם עשה את הניסים, השם גורר את עם ישראל, אני רוצה להצטרף לעם הזה. זה הגדולה שלו בעצם, זה הגדולה שלו. וגם אנחנו רואים שרות המואביה, שדוד המלך וכל ההנהגה שלנו עד מלך המשיח, זה בא מרות המואביה בכלל. שאמרה, אלוהיך, אלוהי, ואני איפה שתלכי, באשר תלכי, באשר תליני ילין. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, הוא מאוד, היד שלו פשוטה לקבל שווים. אמר הקדוש ברוך הוא, שובו בנים שובבים, ואשיבה משובתכם וארפכם, וארפה אתכם. לכן הקדוש ברוך הוא, אל תחשוב בעיניך שאם אתה עושה טעויות, ואם אתה מבולבל, ואם יש לך קשיים, ואם יש לך תקלות, ואם לעקת למישהו, ואם גזלת מישהו, ואם הסתכלת על איזה מישהי, ואם חיללת שבת, ואם לא חיללת שבת, איזה עבירה שלא עשית? הקדוש ברוך הוא אומר, בכל צרתם לא צר. אני יודע שיצרה שבעליך הוא חזק ממך, אני יודע את זה. אבל אם ניצחת אותו, אני עושה הילולה. עכשיו, מה זה ניצחת אותו? בכל מעשה. בא לך למישהו סתירה. בא לך לצעוק על אשתך. בא לך לצעוק על הילד. ואתה אומר, אתה יודע מה, עזוב. נכון שאתה לוקח ללב, אתה כולך ניסר, לפעמים אתה גם חושב שאתה צודק. אבל אם עמדת במידה הזאת, זה ממש כמו יתרו. שהוא עזב הכל והלך עם השם. אז בכל רגע ורגע יושב עלינו יתרו, שאנחנו יכולים לקבל כתר על הראש. הוא נתן לו את הכתר הזה של תפארת. משה לא קיבל את זה.
אבל עתיד משה רבנו לקבל. והוא, משה רבנו קיבל מוות בנשיקה, אמר, הקדוש ברוך הוא בא, נתן לו נשיקה ולקח אותו, לא מלאך, לא מלאך המוות. היה שם מחלוקות, מחלוקות, ניסה, אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן למלאך המוות לקח אותו. לא, הוא אמר לו, בוא עלה להר ומות בהר, והוא נתן לו נשיקה כזאת מאת השם, ואז הוא יצא נשמתו בצורה לא ששאר בני אדם נפטרים. אז זה היה הנהגה של בורא עולם. מפה אנחנו לומדים. עכשיו אנחנו נעבור מפה ואהבת לרעך כמוך. הוא אומר לפני, הוא אומר הקדוש ברוך הוא, אסר בשביל שתתאשר. אז פעם היו מאסרים את התבואה. נכון? יש לך רכוש, יש לך תבואה, יש לך שדה. מאסר אתה... מהמילה עשירית? עשירית, כן. כן. אסר אוקיי. בשביל שתתאשר. אסר תאסרנו, יש כאלה אומרים גם תיתן חומש, אבל בואו נגיד אסר בשביל שתתאשר. עכשיו, מה נהיה פה? מה, אני עושה עסק עם הקדוש ברוך הוא? אומר, הקדוש ברוך הוא בחינון נינה בזאת. אתה לא יכול לחלוק עליי ואתה לא יכול לבדוק אותי בשום מצוות, כי כל המצוות שאני אומר, קודש קודשים. ככה ראה הוא קדש, שאמרו, נעשה ונשמע. לא חלקו עליו, לא נבדוק ונעשה כמו שאר אומות העולם, שרצו מה אתה מביא לנו, מה אתה מציע לנו בתפריט, זה אני לא אוהב. אז בעשר ותתאשר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה תיתן מכספך עשירית, תבחן אותי, תראה שאתה תתאשר. אבל, מה יעשה אדם בן אדם שהוא בדוחק ואין לו? מה יעשה בן אדם שאין לו? מחק בורא עולם, גם את הרחוקים אני רואה אותם ומכבד אותם, השכר של אלה שאין להם יהיה יותר גדול מאלה שיש להם. איך? אין לו מה, יש לו שקל, מה יעשר? 10 אגורות? או יעשר מיליון, זה יעשר 10 אגורות? כי הקושי שלו יותר גבוה בעצם בלעשר. כן, אבל אולי הוא גם לא רוצה לפתוח את היד, נכון, כי קשה, אבל עכשיו לא שייך שהוא ייתן למישהו. הוא יש לו לקנות שקית חלב, והוא חייב שקית חלב, איך הוא יעשר את זה? הוא יעשר את זה, לא יהיה לו. אמר ברור עולם, אתה, אם אין לך כסף, לך תלמד תורה. תעשר את הדברי תורה. את זה אתה יכול? למדת דבר תורה? שמעת משל, איך קוראים? משל, משלים טובים? ברכה לי המילה. זה משלים, נו. מוסר. קיבלת משהו, למדת משהו? תעביר הלאה. תעשר את זה. אם אתה קיבלת עכשיו שעה תורה, 60 דקות, תן 6 דקות לחבר שלך במועד אחר. אתה תעשר את התורה שלי, תעלל את השם שלי, אתה לא צריך כסף לזה, נכון? זה אני דואג שאתה תתעשר. אוקיי? עם זה. עם זה שאתה מראה, אין לי... היום הכי של לתת מעשירית... יש פסק הלכה של הרב עובדיה חדש שהוא אומר שכביכול בגלל שהמצב הוא היום עם זוגות צעירים קשה להם וזה אז לוקחים את המשכורות מורידים את כל הדברים משכנתה או שכירות עושים דה ומזה נותנים את המעשר אבל אנחנו אפילו מ-1,000 שקל שנשאר אתם 100 שקל אני לא נכנס לדקות של הדקות שאמרנו אני לא רב אתה צריך לפסוק ולשאול רב איך מעשרים אבל אני רק אומר אין לנו נכון? אף פעם לא להגיד דבר תורה לא משנה יש לך משהו וטענת שהורדת משכנתה וכל זה וזה לא מספיק לי לעשר ווואלה אני גם לא יכול עכשיו לתת בסדר? שמעת דבר תורה? שמחת את הדבר תורה? תעשר אותו עשר בשביל שתתאשר לא אומר אתם דופקים? נפתח. שלום עליכם. ברוך הבא. רגע, נעשה פה. ככה, נעשה לחיים. לחיים. לחיים, לחיים ישראל, ושלום בעולם כולו. אמן, אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן, רק טוב זה. וואו. אז רגע, אז בואו נאכל. בואו נאכל, בטח. אחר כך נמשיך את לאהבת. אז רגע, אתה יודע מה, אני אתן לו רק תזכיר מה היה ונשב לאכול, בסדר? רגע, נשים את הפיתות בטח. אהבת אחר כמוך? לא, לא. כן, עכשיו יהיה, אבל לא דיבר. רוצה להגיד משהו? הוא דיבר על הפרשה של יתרו. הוא דיבר על הפרשה ויש כמה דברים מאוד נחמדים. אשתי יכולה לשתות. אותו ראש אנחנו ביחד.
אוהבים וודקות, אוהבים זה, כן, אנחנו רוצים, אם אנחנו רוצים שותים. אין לי מישהי שתגיד, אני לא בא לי לשתות, אז אין לי. זה כיף לך? אתה אחי, אסור לך לשתות אתה. אתה כמו האלכוהוליסטים האלה שאתה אומר, אני יודע, זה בא להגדיר, בסוף מסתבר זה הבן שלו. אתה נכנס לראש? למה, מה הקשר? מאיפה הבאת את זה? עכשיו, לא, לא בגלל השתייה פה. אז מה? אתה אמרת, עכשיו נכנסת, הזכרת לי איזה שיקור. אני אספר לו על המראה, זה כמו אחד פוגש את הבן בפעם איזה שיקור אחד. אומר לו אתה, מה אתה עושה פה? מה הביאו לי אחי? אמר לו אני גר בבניין. מה זה עוד שיקור? מה רק אנשים? מרק אנשים! הוא יהיה ירוק, הוא יהיה ירוק! אבל זה לא, זה היה מרק עוף, עם עוף! ואני אוכל... עכשיו ראים תדע שאימא שלך הביאה לי את זה! זה לא מרק! מה שבחרי לא תמיכה זה בסיר כזה גם! גם בסיר כזה לא תמיד! הוא מהנדס אותה! תקשיב! אני אומר לך, מרק כזה, אז שלא אם יסלח לי, לא משנה! אמרתי לך, אבא שלך פה, איך? לא, אני לא אוכל, אני אוכל, אני שותה את המרק, אני לא יודע, אני אוכל את זה! אם אתה מרגיש כאפה בצבא, זה זהו! אבא שלי, זה אוכל, זה לא הוא, זה לא הוא. תימני, זה מרק תימני, אני אומר להם, חבר'ה, זה לא מרק תימני, אין מזה דבר. איזה מזה שהוא לא הגיע היום שהיא הייתה נעלבת, יאללה, נו. מי? יאללה, זה לא תחיל את היום. יאללה, בואו נתחיל. יש לי בסר פגישה של הצימר. יאללה, בואו. יאללה, בואו. וואה, בכתי. טוב, אז אנחנו נכנסים לשיעור של ואהבת לרעך כמוך. הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, נתן לנו הנהגה, נתן לנו הוראות יצרן, עם ישראל, מי ששרד את יציאת מצרים, הרבה נפטרו גם מעם ישראל במכת החושך, ומי שהאמין במשה רבנו, שיגאל אותו הקדוש ברוך הוא, יצא, אמר פרעה, שלח את המוכן, לכו שיעבדו את האלוהים. אמר לו ניצא, אמר לו צורק הגברים, אמר לו עם בנינו, ילדינו, נשתנו, כולם יוצאים. ולא רק זה, גם את הכבשים אני לוקח להעלות אותם קורבן. עכשיו תחשוב, אתה בא נגיד לנשיא איראן, אתה אומר לו אני רוצה את אלוהים שלך, להעלות אותו קורבן לאלוהים שלנו. לנו הכניע אותו הכנעה מלאה. לפעמים אני קצת גולש, אבל אני אכנס לזה, אל תדאג. הכניע אותו הכנעה מלאה. עם ישראל יוצא ממצרים אחרי שהיה מכת הבכורות. והגיעו במכת הבכורות, כל המכות, מלאכים יקעו במצרים. מכת בכורות אומר הקדוש ברוך הוא, אני ולא שרף, אני ולא אחר, אני השם, עשיתי את הדבר הזה. אני מראה לכם איך אני שולט ויודע לבחור כל אחד ולשמור על כל אחד איפה שצריך. טוב, הגיעו לים, שעת האמונה, כולם יצאו, מי שיצא יצא, מי שברח למדבר מהצד הזה נהרג, מי שפה חיות רעות, היו כל מיני, זה נהרגו. הגיעו חלק קבוצה, אני חושב ש 600 אלף, אני לא זוכר, 600 ריבון, נרד. לא משנה, הגיעו למעמד הים, והים לא נפתח. כן, 600. 600 אלף נרד. 60 ריבון. אומר, הקדוש ברוך הוא, משה אמר לקדוש ברוך הוא, עכשיו צועקים, בוכים, זה אומר לו, מה תצעק אליי? דבר אל העם ויסו, לאן ייסו? בתוך המים. אומר לו, עכשיו אתה מתחיל פה את מבחן האמונה. אתה שלח לחמך על המים. זרוק, אל תפחד. אם אתה מאמין בי, תלך, תכנס למים. קפץ גרשון עמינדב, נחשון עמינדב, הגיעו המים עד לפה, עד שכבר לא יכל לשאת יותר עמד למות, הקדוש ברוך הוא ראה שעם ישראל, אחד שקפץ ראשון, אחד צריך תמיד הראשון שיהיה, שיוביל, שיעשה מעשה טוב, אני מבקש, שיעורים לא בכולל. טלפון לא בכולל. אני מקווה שזה שלחת דבר תורה, הסרת את השיעור. אז אחד שפורץ, כל הקבוצה, רדומים, בא אחד אומר, אני עושה מעשה טוב, יאללה, אני ארגן צדקה, יאללה, בוא נעשה שיעור, בוא נלך לתרום משהו. אחד שנותן את זה, אז האנרגיה מצטרפת אליו, מצטרפים אליו. זה מה שאוכל איתך. מה? מה שקורה איתך, שאתה מתחיל לשאול תורה. אני שליח, אבל בעזרת השם זה יגדל. אתה אומר לשאול תורה וזה, זה ככה. ואני נלחם על זה, ואני מבקש תבואו, ואנחנו עושים את זה מכל הלב לאבא שבשמיים. ואז אנחנו נכנסים לים סוף. הקדוש ברוך הוא פותח את הים, עוברים את הים, שרים, חולות, יוצאים מהים, עוברים עד לשער החמישים של הקדושה, מעמד הר סיני.
וצריכים לקבל את התורה. אומר הקדוש ברוך הוא, כתוב בתורה, ויקון כל העם לנגד ההר, שלושה ימים תרחקו מן האישה, לא להתקרב לדברי תומה, לא להתקרב לסמארטפונים, כל התמונות והסרטונים ששולחים, תגידו שלושה ימים. לא, דרך אגב, גם ביום כיפור שבא חג כזה קדוש, אסור להתקרב לאישה. שלושה ימים לפני? לא, יום לפני אתה צדיק נחשב. אם אתה מתרחק ומתקדש ומתאר, ואתה מרגיש, אתה הולך לחפר על המעשים, לקבל תורה מסיני, הקדוש ברוך אומר, וכל העם, כולם עושים את אותו דבר. תראה ביום כיפור, לא נושאים לו זה. למה עושים את הדבר? זה שיהיה אחדות. איפה שיש אחדות, יש קדושה, הקדוש ברוך הוא יכול להתחבר איתנו, להתקדש איתנו. דרך אגב, שבת הוא יותר גבוה מכיפור. כן. שבת הוא יותר גבוה מכיפור, נכון? תדיר, שינו תדיר, תדיר קודם. בגלל ששבת היא תדירה, וזה, נו, וכיפור זה רק פעם בשנה, השבת יותר חמור. יותר מזה אומרים שפורים יותר גבוה מכיפור. כן, יש גם כיפורים, פורים, אבל מה שבא בשמחה תמיד עולה יותר גבוה. אנחנו צריכים להיות תמיד בשמחה. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לנו מועדים, נתן לנו את המעמד הזה, בגלל שחטאו גם בחטא העגל, זה כבר שיא האומרים שלפני שהנר כבה, לפני שהנשמה יוצאת, הנר כבה, תראה פתאום, לפני שבן אדם מת, תראה פתאום הוא נהיה יותר חי, יותר ערני. גם יצר הרע, גם יצר הרע, לפני שהולכים לשחוט אותו, לפני שאתה מנצח אותו, לפני שאתה עושה תשובה מלאה, לפני שאתה זה, פתאום הוא מתגבר עליך עם איזה משהו מצידו. אפילו שתהיה גדול, הוא מתגבר עליך. למה? הוא נותן את הכוח האחרון שלו, את הניצוץ האחרון, במחשבתו להפיל אותך לגמרי. אבל ברגע שאתה תעורר כוח ומעמד וזה, והרבה מצוות, וכבר כל העם מאחוריך וחגים, הוא לא יכול באמת להכניע אותך. זו המכה האחרונה שבאמת היא לא מכה. אבל הוא מבחינתו קופץ, תראה את הנר שעומד לקבות, עושה קפיצה. ככה ביום יום, זה משהו מדהים. ככה הניסיונות שבאים על האדם. האדם פתאום יצר הרע, אתה עושה השתדלות, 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 בדקה ה-90 אומר לך, תשמע, יש כדורגל. אומר לך, תשמע, אשתך מרגיזה אותך, יאללה, לא בא לי ללכת. למה? עצבנה אותי, יאללה, ילד, עצבנה אותי, לא בא לי ללכת. זה המכה הזה של היצר הרע. אם אתה עוד שנייה מחכה לו, אתה נכנס לקדושה. עם ישראל חיכו, בא עם חטא העגל, והכל משה גונן עליהם, אבל התקדשו בסוף. והקדוש ברוך הוא מקדש את עם ישראל, ועם ישראל עובר ממצב של עבדים לחירות עולם, ומתחתן עם בורא עולם, ועכשיו מתחילים כל המסע במדבר, לראות אם יאמינו, ומרדו בו, וכעסו, וסיר הבשר, ולמה הוצאת אותנו, כן לנו אוכל. כל זה הסיפור של עם ישראל. אבל אנחנו מקבלים תורה. בתורה יש לנו בשור אפל הרחקנו. יש לנו מצד ימין, החמישה דיברות, אנוכי השם אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים, לא תישא את שם השם לשווא, זכור את יום השבת לקודשו, וכבד את אביך, את עמך. זה מצד בורא עולם. הצד השני, זה בינך לבין חברך, בין אשתך, בין זה. לא תרצח, לא תנאף, לא תאונה בהתראה את שקר, לא תגנוב, לא תאונה את שקר, ולא תחמוד. מצד מול בני אדם. אבל גם נשאלת השאלה, למה כבד את אביך ואימך בכלל זה בצד של בורא עולם? זה לא בצד של בני אדם, לכאורה זה היה צריך להיות בצד של בני אדם. אומר לך בורא עולם, אבא שלך ואני אותו דבר. אם אתה תכבד את אבא שלך, חיבת אותי. לא תכבד את אבא שלך, לא חיבת אותי. זה בצד שלי. אבא שייך אליי. מי שהביא אותך לעולם, זה כאילו אני הבאתי אותך לעולם. אנחנו שותפים באדם. לכן, לכבד את אבא ואמא, זה עברת על ציווי השם פרופר, זה בינך, גם לבינך לבין חברך, בין אדם לחברו, וגם צריך לעשות תשובה בין אדם למקום, למה זה לא רק שפגע, אם פגע את אבא שלך והוא ריצה אותך, זה לא מספיק, צריך שגם עכשיו השם ירצה, יסתח לך. אתה מבין? אומרים, שלוחו של אדם כמותו. אם אבא שלך, שליח של בורא עולם, הביא אותך לעולם בשליחות, להעביר אותך מסע פה, זה כמו שבורא עולם. אם אתה שולח עכשיו שליח, לך תיתן לפלוני אלמוני את הבקבוק הזה. הוא הלך להסתכסך איתו רב איתו. מה יגיד? זה קובי חרא שלח לי, סליחה על הביטוי, שלח משום שוגע, נכון? הוא יכעס עליך, נכון? שלוחו של אדם כמותו. איך שהוא יתנהג, איך שהוא יצג אותך, ככה זה יכבד אותך. ואם הוא ימיליץ טוב, יגידו, בואנה, קובי, אם הוא בא מתנות, יגידו, קובי, וי, וקובי. קובי שלח, נכון? אז התורה מלמד אותנו קודם כל, הנהגה מול בורא עולם ומול אדם לחברו. סופר על איזה רב אחד, שפעם רצה לשנות באמת את כל העולם. אמר נעמיד הרבה רבנים, הרבה תלמידים, הקבע בשב טוב. אפשר להמשיך? אני לא מסכם. מה אחי?
זה, בדקתי את העיינות שלו. אז אומר, אני אעמיד הרבה תלמידים, הרבה זה, ולאט לאט נתקן את העולם. מכל האטומות, מכל הבלבולים, השם ישמור. ניסה לא הצליח. אמר, אני אתקן בארץ שלנו. ניסה לא הצליח. אמר, אני בבית כנסת, אני אדרוש, אתקן את כל הבית כנסת. ניסה לא הצליח. הבין, אני אתקן רק את עצמי. יותר מזה אני יכול לעשות כלום. אם אני אתקן את עצמי, ואתה תקן את עצמך, והוא יתקן את עצמו, הוא ודאי יתקן את עצמו. עם ישראל הם מתוקנים. אם כל אחד ידאג לעצמו. אבל אם אני לעצמי, יגיד, אני מה אכפת לי? אני אומר, כל אחד יגיד ככה. אין אחדות, אין עם. לכן, הוא הבין ככה. נראה לי, זה היה הבן איש חי? לא זוכר זה רב זה. לא זוכר זה רב זה. בכל אופן, על זה הדבר. טוב, מה רשמנו פה? אז כל אחד ישנה מידה אחת קטנה, יהפך מידה קטנה שיש בו. יהפך אותה לטובה. הוא ירבה אור בעולם. הוא יהיה בתשובה. הקדוש ברוך הוא, בדרך שרוצה ללכת אדם, מוליכים אותו. הבא לתאר, נמשיך כבדו, מסיים בדו. ואומרים לו, אמתן. אתה לא יכול לרוץ. אתה רוצה? בוא נבחן אם אתה רוצה. ממש ככה, זה משהו מטורף. בוא נבחן אותך. אתה באמת רוצה? אתה באמת רוצה שלום בית? נפתח לך את הדרך. נוחה קצת מוצי קוצי, פתאום תראה הכל מתהפך עוד פעם. עכשיו לך תמתין, בוא נראה. תלך תלמד, איך לעשות את זה, קח קורס, אבול שיעור, תפתח ספר. מה אתה רוצה, ככה בעלה בבעלה? זה לא יקרה. יש פה דברים, עבודה. ושיראה בורא עולם שאתה רוצה, יסדר את העניין. והכל יתהפך לתודה, אומר הרב הרוש. הכל בסוף לטובה, אבל בסוף תגיד תודה. ממילא אם אדם יקדים תודה למעשה, ממילא הוא יצליח. כי הוא אומר תודה. הוא אומר על זה, הוא אומר תודה, שזה עוד לא יצליח. כל שכן אם הוא יעשה ויגיד תודה, יעלה עליו עוד יותר טוב. אז יקדים תרופה למכה. אז אדם צריך לעשות תשובה מעומק הלב, במיוחד על המידה של ואהבת לרעך כמוך. אם אתה תבין שהמעלות שבנו, כל אחד צריך לתקן את עצמו. ואתה צריך לדאוג לחברך כמו שאתה דואג לעצמך. אם אתה תלמד לאהוב את עצמך באמת, אתה תדע לתן לחברך ולאשתך ולילדים שלך. אם אתה תזלזל במצוות, תזלזל בעצמך, לא יכפת לך, תחיה על הבבלה כזה, על היח שבא אותו יום לפי מצב רוח. ודאי שלא תוכל לתת אהבה לאנשים. אז יהיה, ואהבת לרעך כמוך, קודם כל תאהב את עצמך. תן לנשמה שלך מה שהיא זקוקה, תן לגוף, קצת אימונים, קצת דיאטה. אל תאכל כל מה שבא, כמו אמסטף. נכון? לא, אהבת לך שזה ככה. אה? הנה, אכלנו שתי טורטיות עצר, אכלנו לאכול עוד עשר. לא ידעתי שזה ככה, אחי, אהבת לך כמוך שתאהב את עצמך. קודם כל את עצמך. ואם אני אעמיק איתך, עצמך שלך זה לא שלך. אתה יודע, יש בתלמוד משפט שכתוב ככה, חסיד, שוטה. אתה יכול לעשות חסדים על ידי חסדים לאנשים אחרים שאתה גורם רעה לעצמך. אתה גורם רעה לאחרים, אז בא לך. לעצמך, הוא צודק. אני פשוט חוויתי את זה פיזית. אדם צריך להיות... אותו דקות בעצמם. אדם צריך להיות במידת האמצע, להיות עם בעל תבונה, מלך חושב, מם, זה מוח, לב וכליות. לא להפך, המוח צריך להניק את האיברים, אבל יש גם חוכמת הלב. שצדיק צריך להפעיל גם חוכמת הלב. אתה צריך לחוס על אנשים, אומרת, כתוב בגמרא, אם ראית חברך שחמרו מסר רובץ עליו, קורס. או שונאך שמסרו המסר רובץ עליו וקורס. למי תלך לעזור? לחברך או לשונאך? לשונאי. למה? כי אני יודע שהמעלה תהיה יותר גדולה בשמיים, כמו ב... למה? כמו בפרשה. מה? שהקדוש ברוך הוא מחכה שיבוא הרעים כביכול, שתעזור לה... להשיב את הרחוקים. את הרחוקים כביכול. יפה. אז תקשיב. אם חברך... אמת אמרת. אם חברך הוא חבר אמת... קובי, אני מתחיל לך בשאלה, אם חברך הוא חבר,
זה הבירה. אבל הוא הכי חריף בכולם. לא, הוא כן. הוא בא עם הכובע של הג'וקר. הוא יש לו פתקיות, כמו במבחנים, הוא מוציא שליפים. אבל למה הוא צורק עליו? אני חזר למצוות בתחילת ה... יפה, אבל הוא לא יפה, כאילו. אמרתי, בואו, צדיק תמר יפרח. כל הכבוד, כל הכבוד רובי. חזק. נכון, פשוטו של היה של הקדוש ברוך הוא לקבל שלו, אבל אנחנו צריכים להיות מהו חנון, אנחנו חנונים, מהו רחום, אנחנו רחום. אדם צריך להיות דומה לקונו. יום אחד אנחנו מהתום את דורה. אז מה שאתה אומר פה, שכל היהודים צריכים להיות לחנון, להיות כאילו אנשים טובים לאנשים אחרים. ברור. אז למה כולם עצבנים על השמאלנים? או על השופטים, על הבגץ, למה? הם רחמנים! אני אגיד לך למה. הם רחמנים כלפי הערבים החרות האלה, אתה מבין? לא, קודם כל... זה איך זה עובד? קודם כל, אסור להגיד מה שאמרת. לא משנה, אני... אני אגיד לך למה אסור להגיד. פה, הנה, פה. יש לך פה. אני אגיד לך למה אסור להגיד. אתה הולך לבית חולים, אתה רואה כמה חסד, כמה טיפלו באבא שלי רופאים, ואיזה שמחה איתו שאח ערבי בא וטיפל בו. זה שיש קיצונים, הם מחשימם. אבל יש ערבי, יש לי חברים ערבים. ויש ערבים מדהימים, וזה לא קשור להנהגה שאנחנו רוצים את ביבי שישמור על הארץ נגיד, כי שיהיה טוב גם לערבים, כי אנחנו ביחד איתם. אבל אם תבוא ממשלה שהיא תהיה מטיבה עם הקיצונים, עם הדאיש, רצו לתת את הגולן, והיו נכנסים דאיש, בסוף מי הסובל? אנחנו והערבים, הם סולקים אותנו מפה. המטרה היא לחיות עם הערבים בשלום, והערבים שיש פה זה ערבים טובים, ובכל העולם יש ערבים טובים, אבל יש קיצונים. שהם רוצים להגיע לכסף, לאדמה, לפשע, לנשים. לא, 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 סוף דעתי. אני הראתי סוף דעתי, עכשיו אני אענה לך. אני אענה לך, אתה אומר למה אומרים ככה? כי מי שמבזה את שם השם... אבל אף אחד לא מבזה. מה תגיד לי? מי שלא מאמין... מה הקשר? תשמע, אני אענה לך, אחי, אתה רוצה... אני אדבר איתך על הבג"ץ עכשיו. אני עכשיו לא נכנס לבג"ץ. אבל זה מה ששאלתי. לא, אמרת שמאלנים. שאתה אומר שהשמאלנים והבג"ץ וכל אלה במערכת המשפט באים לקראת יותר, יש הרבה בתי משפט, יש הרבה שופטים שהולכים לגבי העניין הזה של... לא קשור לשיעור, זה חורג. טוב, לא משנה. זה חורג, אחי. זה חורג, אני אענה לך על זה תשובה. לא חורג, אתה לא מבין אותי. אני מבין, אבל... אז רק אגב במשפט לך תשובה, ומאוד. לא צריך את התשובה. בתשובה, אני אענה לך... לא צריך את התשובה, כי זה יותר תשובה... הוא לא רוצה לקבל. ימינים. ימיני. ימני. לא, לא, לא ממקום ימני. כן, אחי, נו, מה זה קשור? זה לא ממקום ימני. לא, אני אמרה ימיני ממך, כן, שלא תחשוב. אז אני, אז אם אתה יותר ימני ממני, זה לא משנה. אני רק אומר לך את התשובה ממקום אמת, אוקיי? אוקיי. שבא האדם, והוא לא מאמין בשם, ולא מבזה נגיד את הדתיים. לא משנה עכשיו שמאלני, יכול להיות כל מה שזה לא. דינו צריך לנהוג בדין. יש דין על האדם הזה, אתה מבין? אוקיי. יש הנהגה של בורא עולם. יש ילד צורה ומורה. ילד שמתנהג להורים שלו ברמה שצריך להוציא אותו להורג בזמן התורה. עזוב שזה היה פעם במיליון שנה וגם לא היה. היה אחד אולי שסנהדרין פסקו. אבל שתבין מה שאתה מדבר פה, לחלק את הארץ, אברהם אבינו חילק את הארץ ונענש. אז למה אברהם נענש? למה הוא נענש? כי הארץ לא שלך בכלל. בוא קח תשמור לי על הטלפון. אתה הלכת מחר אותו, מה צריך להעניש אותך או לא? כן. יפה, הארץ הזאת לא שלך. צודק. הנשמה שיש בך לא שלך. שמע, אח שלי. רגע, סליחה. הנשמה שיש בך... לא, לא, אני לא דיבר, אבל אתה ניחד... הנשמה שיש בו, לא משנה, אתה ענית, אני מדבר איתך, הוא היה שם. זה לא, אנחנו מדברים, לא ספציפית, שאני אומר אליך, זה מכוון גם אליו. אני לא יכול להיות ככה. הנשמה שיש באדם, היא לא של האדם. היא מושאלת לאדם. אוקיי. ואתה שוב הנשמה אל האלוהים, אשר מתנה, לוקח את החזרה. אז מה אתה צריך לנהוג בה? בכבוד. וכל שכן עם אבא שמגדל ילד ונותן לו, אומר לו, בני, אל תעשה ככה וככה. שמור על הסלון שיפה. בא הילד עם ארגז חול שפך בבית. אבא התעצבן? כן. יפה. אז אתה אומר לי, שמאלנים, זה לא רלוונטי שמאלנים. אתה בא, אומר, עכשיו, לא ניתן לדתיים כלום. נגיד, אתה פוגע בבנים, אתה פוגע בתורה הקדושה? אומר לך, בורא עולם התורה שומרת על כל הגלקסיות. אתה יכול להבין את זה? אתה יכול לענות תשובה יותר נורמלית? כן. אי אפשר. אז בוא נקטין, אנחנו הולכים עכשיו נמוך, אתה הכנסת אותנו לשלב את גבוה, אנחנו אומרים בן אדם לחברו, לאהוב את השמאלנים ואת הערבים ואת כולם אני מדבר, ואהבת לרעך כמוך, ואם יש מישהו שנוהג אחרת, זה לא בסדר. להפך, אמרנו שאת הרחוקים אנחנו צריכים לקרב בתורתיות, באהבה. גם אם הוא שמאלנים, מה קשור? זה שהוא חוטא ושוגה, אנחנו נגיע לזה עוד דקה, עוד כמה דפים.
אבל בטח שלא בכעס, לא באלימות, לא באבנים ולא ברגמות ולא ב, לא בסקופים בעיתונות בצורה שמבזה בן אדם עד שאני אפגע בילדים שלו, לא מהשמאל ולא מהימין, זה לא משנה, אני הולך רק בדרך הישר, אחי, אוי ואבוי שאני אלך בדרך הימין. ברור, אבל לא, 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 הבנת? הבנתי. מה שהבנת, הבנת, מה שהבנת, יש לנו שיעורי עזר אחרי זה בימי רביעי. עם בדידים אבל. עם בדידים. והנה, מה שאני ממש אסנו עליך, אל תעשה לך ברכה. ויהיה, מעיד בעולם, אמו אנוכי בצרה. כשאדם בצרה, הוא נמצא, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. אתה עכשיו בא, הבן אדם בבלבלה, הוא בצרות, ואתה אומר, בוא נתראה את היהודי. אז אתה מתחיל לראות, לא, לא משנה, תקרא שמאלני, תקרא שמאל, מה שאתה רוצה. אתה גם נושא באבון. אליהו נביא נענש, ברח מבורא עולם. למה הוא נענש אליהו נביא? אמר, בניך עזבוך. אני בא עכשיו לעשות לו טקס. להוכיח את האמת מול נביא הבעל. בוא נראה אם האש תירד לקורבן שלכם או לאש של בורא עולם. עזבו הבנים שלו, אמר לו, וואלה, רבנים שלך בוא תראה מקריבים קורבנות לזה, הם בולבלים. מה? אמר לו, מה אתה מדבר לילדים שלי? בוא נע. הוא החזיק מאליהו נביא, נביא, לא? היו שמאלנים, יותר גרועים משמאלנים. ונענש. אתה לא יכול לדבר גם לשמאלני ככה. נכון, אסור. זה גם מאוד גבוהה מה שאתה אומר, דרך אגב. אחי, אבל אנחנו בעולם הבלבולים, בעולם של אגרסיות, בעולם של מלחמות. אתה יודע, מה שאתה אומר זה מצב של גאולה כבר. אז אנחנו פה לגאולה, אנחנו פה רוצים לקרב. הלוואי בנו ככה. אנחנו אוהבים כל אדם באשר הוא, אין לנו חס ושלום, הקם להורגך, ברור שקם להורגו. אם מישהו יבוא ואני יודע שהוא פוגע בחייל, ואפילו בערבי, מה, אני אתן לו לעשות את זה? כן. מה פתאום? נפש של צלם אלוקים. חביב אדם אשר נולד בצלם, אתה מבין? אז אני לא הולך לכיוון הימני, זה לא משנה דעותיי. אני בקטע של משיח. אמת. מבין? ומה שמשיח פה משהו שלא יהיו ערבים? יהיו ערבים, אבל כולם יבנו את הבורא. גם... טוב. סידור מאותו עולם. טוב, איך אדם ידע מה התיקון שלו? איך אדם ידע מה התיקון שלו? ומה שהוא דפוק בו. מה שחוזר עליו, הניסיונות שחוזרים עליו, עוד פעם, עוד פעם, אחד גונה, אחד יש לו תאווה לאוכל, אחד יש לו תאווה לאלכוהול, אחד אוהב שמאלנים, אתה מבין? שמאלנים. כל אחד, אחד רודף אחרי ביבי, גם זה, אחי, צריך לתקן את זה. הפנאטים, אתה בנועם, אתה לא פנאטים, למה? אני לא מצליח. מנשקק מאוד, מנשקק מאוד, ורוצה ביבי. מנשקק מאוד. מנשקק מאוד כאן. מנשקק מאוד, ורוצה ביבי. שהוא הלך בדרום תל אביב, איך נשקו לו את הידיים, ביבי, ראית? נשקו לו את הידיים, ואיך חיים שם עם סודני, נשקו לו את הידיים. זה אנשים כמוך, אין להם סך. אחרי השנה אני שם פתק אחר, שם משיח. אני לא הולך להצביע אפילו, אני לא הולך להצביע. תצביע למי שאתה חושב. תשמע, אתה יודע מה, גם מסתכל בגדול, עזוב עכשיו קשקושים, אז אתה במציאות, אתה בן אדם נבחר ים שני. מספר אחד. גם בשביל כמה סיגרים. מספר אחד, אני גמרתי. ואני אגיד לך עוד משהו. שכנעתי גם את אשתי. שהיא מינית וליכודניקית כל החיים, שהיא גם לא תצביע לביבי. למה? עזוב, עזוב, לא נכנס, לא נכנס, לא נכנס, לא נכנס. עד כאן, עד כאן פוליטיקה, עד כאן פוליטיקה. אתה תחליט את הפוליטיקות, אני לא צריך פוליטיקה. הפוליטיקה, אנחנו לא נמצאים פה. כל בן אדם, קודם כל, אם אנחנו יודעים שהכל מאיתו, אז ממילא ביבי מאיתו, ואם הוא יענה זה גם מאיתו. נכון. וישב עם 20 שנה הוא משל או כמה לא, אתה צריך להכיר טובה. אני עכשיו הזמנתי אותך פה אולי פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. אתה חייב לי טובה, אחי. אתה לא... הרבה טובות. אבל איזה טובה? אתה לא חייב לי טובה עכשיו שאני מצפה ממך משהו? מה זה אומר הטובה? הכרת הטוב? זה לעולם לא לחוס עליי. שאתה תלך לעצמי לביבי. זה הטובה שלך. תקשיב, עכשיו, מה זה הכרת הטוב? הכרת הטוב זה גם, אומרים, הנהג אוטובוס שאלה, אתה נתת לו 5 שקל נסעת לג'אנם, לא יודע לאן נסעת. אתה חייב לו טובה, אחי. לא משנה לאן לקח אותך. אבל אם אתה רוצה כסף, אבל... לא משנה, אבל... שאלת זה כסף. הוא קם, אבל אם לא היה נהג אוטובוס, היית מקבל בשירות. אבל אני הולך לעבור לגמרי, היית הולך עם חמור וגמר. ואם אני הלכתי עכשיו לסופר פארם, אני הולך בתור מהרוקח. אחי, הכרת... הוא לקח אותי באוטובוס, והוא בא בערב, קם לו הראש. אבקש לסובב.
אבקש לסובב את המצלמה. הנה, המצלמה מצטורפת. אבל לא, הבין אותי נוער. אני פוקד עליך, לא לסובב את המצלמה. בוא נשמע סיפור יפה. הוא יקדים את פורים, זה לא אחרי יד הפה. כאלה פורים זה. הלו, אבל כולם עובדים. הוא אמר משהו יפה, אבל תשמע, הנהג אוטובוס לקח אותי. ואם אני עכשיו עובד בתור רוקח ובסופרפארם, אוקיי? והוא בא בערב, קרב לו הראש, נהלו נזלת, קרב לו הראש, הוא בא, מה אני נותן לו כדורים? נכון, תראה. אז הכנעת לו טובה. זכת לו טובה. אז יפה, נו. נו, מה אתה רוצה, אחי? הוא הולך לעבודה, אני הולך לעבודה. בקצב הזה שלא תגיע, בקצב הזה שלא תגיע לאשתו די. וואו. תקשיב, תקשיב. בואו עולם, בואו עולם. חבר'ה, אני מבקש, תשתיקו את האלה בשורה החמישית שלנו. מספיק עם האלכוהול. חבר'ה, שמה בשורה הרחוקה. נגמר. שורה החמישית שהם קופסים. בקובי הזה. פעם הבא אני אביא לכם פטל. זהו. בואו עולם, תקשיב טוב. בואו עולם מלמד אותנו הנהגה. הוא מלמד אותנו שאנחנו עושים את המשקל. צניעות הוא מלמד אותנו. הכרת הטוב ואיך לנהוג עם אבן. עם הרצפה, עכשיו אתה שב על כיסא, אתה חייב לו טובה. הכרת הטוב. הרצפה הזאת אתה חייב להכרת הטוב. אדם עולה לזבוח קורבנות. עולה במדרגות, אומר לך, הקדוש ברוך הוא זה לא צנוע. אמר למה לא צנוע? הפסיעות שלך שאתה פוסע ברגליים, הערווה שלך, החלק התחתון שלך, כאילו אבן מסתכלת מלמטה. אז אמרה... או, נכון. אז אמרה התורה, שימו מכנסיים. שימתיים. אה, באמת? כן, אז אמרה, לבשו מכנסיים. אבל... היו שמאלות. אנדרמו לכו, אנדרמו, הכי טייץ. אוקיי, אבל... זה השפעה של ה... האמת היא, הייתה שמאלות. תן לי רגע, זה קדוש, אחי. לא, זה... בסוף זה יגידו מושב נשיא. רוצאת אותי, מראה. הפוסע, הפסיעות האלה נחשב שזה לא צנוע. בור העולם אומר, תשימו מכנסיים, נכון, תשימו מאבני זה ומכנסיים וחגורות וזה ותעלה לשרת בקודש. אבל עדיין המדרגות האלה לא באות טוב. תעשה את זה שזה יהיה בלי מדרגות משופע שהבן אדם ילך צעדים קטנים משופעים ולא יהיה פסיעה שחס וחלילה. אומר לך, האבן הזאת מלמטה, תכבד אותה גם. אפילו שהיא אבן, תוקיר לה טובה, אל תתנהג איתה בפריצות בקלות ראש. כל שכן בן אדם וכל שכן התורה הקדושה. וכל שכן, בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך. זה המעטפת של הכל. קודם כל אנוכי השם אלוהיך. אתה צריך לכבד אותי. אתה לא יכול לעשות משהו, תגיד לו, אבא, אני לא יכול. ואת תבוא, אין אלוהים, אין זה, פיצוצים, מה... לא מדבר עליך, עכשיו אתה נסתגל לגרק. הוא מדבר בכללי. פיצוצים, העולם בא ממקופים. והוא דומה לבבון, והוא דומה לקוף, וזה, אתה מבין? אז אתה כבר פוסל את הכל, אתה מועד בהכל, אתה לא מכיר טובה לאף אחד, אתה חושב שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אתה לא מכבד את הבעל הבית שלך, אתה לא מכבד את האישה שלך, הוא לא מכבד, בסדר, שאתה כבר המסתי עליך. קובי לא מכבד את זה, ולא מכבד את זה, ולא מכבד. למה? כי אנחנו צריכים להבין מה בורא העולם, איך הוא מוליך אותנו בהנהגה. אם זה לבהמה, איך להתנהג איתה? איך זה להתנהג כשאתה עולה למזבח בצניעות? איך להתלבש בצניעות? איך לדבר בכבוד? איך ואהבת לרעך כמוך ולא תעשה מה ששנוא עליך, לא תעשה לחברך? חזק. חזק, נכון? חזק, אני אז אם אתה תכבד את חברך, ואם למשל יהיה חביב ממון חברך יותר משלך. כי שלך, אתה נוהג בו איך שאתה רוצה. אבל אם עכשיו נותן לך את הטלפון הזה, אתה חייב לשמור עליו עוד יותר. נכון? נכון? זה שלי. נכון. אז זה חביב ממוני יותר משלך. למה עכשיו הוא מופקד בידיים שלך? אז כל שכן אם הדברים שלי מופקדים בידיים שלך ואתה מצווה לשמור עליהם ואתה אומר את זה. אז כל שכן שבאת מטיפה סרוכה והיא עשתה ככה טיק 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 והיא גדלה עד לבן אדם. אתה חייב טובה להורים שלך וכל שכן לקדוש ברוך הוא שכל רגע נותן לך את הניצוץ. כמה מתים בדום לב? מלא. כמה מתים בדום לב? ככה, עזוב, לא מדבר על פיגועים, פתאום מתים, פתאום מחלה, פתאום זה. כמה? קדוש ברוך הוא שנתן לך חיים, תן לך לצחוק ככה, עזוב שצחק ועשינו צחוק מזה. וזו המטרה שנעשה צחוק מזה, כי אנחנו באים לשם, והשם רוצה בשמחתנו. מבין? במקום שיש שמחה, יש קדושה ויש שכינה. בגלל זה אני לא פורב להגיד לך, עצר, אני זורם איתך, למה? כי השכינה עוד יותר באה. והקדוש ברוך הוא עוד יותר שמח למעלה. העולם הזה כמו עולם המראות. מה קורה פה? משפיע למעלה. דם למעלה, ממך. ילך מבוס, חמוץ, עשו לי, לקחו לי, זה.
לא אומר שגם לי זה לא קורה, ולא אומר שזה לא קורה, זה קורה. תקום מהר, כי יפול צדיק וקם שבעתיים. תקום! רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא, תקום! לא, כמו שאומרים, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. מה אתה מבין? שהשם מחליט, השם עושה, וכל מה שהיה כתוב, וזה מה שיהיה. נכון? רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. משהו יחליט יקרה. מה הקדוש ברוך הוא דמה למעלה ממך? איך שתתנהג, ככה אני אשים שרים והנהגה שינהיגו אותך כנגד מעשיך. כלומר, הכל שלי בך בעצם? תהיה רחום, נהיה בדין רחומים איתך. תהיה חנון, נחנון אותך. תהיה קשה, למה זה? למה זה לא חם? למה זה לא קר? למה לא בישלת לי? למה לא הבאת לי? למה זה עדשים? אתה מקפיד. אין בעיה. אז אנחנו עכשיו בוא נפתח את הספר. בוא נפתח את הספר. למה ילד אתה שק אוכל לאים, שמת ליד הדלת, ליד הדלת ולא דפקת יפה, דפקת חזק מדי. אני לא דופק חזק, כי זה העבודה השנייה שלי. מה אתה דופק? אני זורק את זה והולך. אז יגידו, למה זה? לא אמר לך גבר, השק הגיע, התועילי בטובך לפתוח את הדלת. התועילי? רשום, אפשר להשאיר מחוץ לדלת. אם רשום. לא אמר. רשום, אז אתה פתור. אבל במקרה שלא רשום, הקדוש ברוך הוא אומר, איך שאתה מנענע את האילן מלמטה, ככה זה משפיע למעלה ויורד. דמה למעלה ממך, ורבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא, תעצור, תקום. הקדוש ברוך הוא נותן לך הצעה, לא שהוא מקיים, ברור שהוא מקיים את העולם, אבל הוא נותן לך הצעה, תקום. עכשיו אתה חושב, תרוד, תקום. אתה רוצה להצליח בעסק, תקום. אתה רוצה לעשות, ללכת להכיר מישהי, תקום. מה אתה חושב? מה זה תקום? תעשה את המעשה? אתה רוצה עוד עבודה פרנסה טובה? תקום. תעשה ריבוי של מעשים, ואני כבר יוריד לך, אני אתן לך. לא, אתה לא יכול בכוחות את עצמך. אבל כשאתה מניע ועושה מעשים, יש מעשה, רגש, פעולות, תוצאות. על ידי המהלך הזה, הגלגל הזה, אתה מתחבר אליי. ואני עושה את הדברים בשבילך, אבל אין ארוחות חינם. אתה מתחיל ברגש, בלי הפעולה לא יהיה את הריאקציה. לא, מתחיל במחשבה. מחשבה, דיבור, מעשה. מחשבה. אחרי זה הדיבור ברגש, מעשה, ואחרי זה יש תוצאה. התוצאה מאיתו, אבל כשהתוצאה תקרה, אתה צריך לקום. מבין? בטח. הצעד הראשון. כן. האדם צריך שיהיה לו, כמו שיש לו דחפים ליצרים, צריך להיות לו דחף לקדושה. בסדר? אוקיי. טוב, בוא נראה מה רשמנו. אדם צריך לסנק סילה, סינה מקרבו, מליבו. ברגע שהוא אוהב את חברו באהבת אמת, אהבת חינם, לאט לאט המידה של הסינה, שזה זה כפויה טובה וסינה, זה שתי דברים מאוד קרובים. שאדם נהיה כפוי טובה, מתחיל גם לסנוע את הבן אדם. אם אתה לא מכיר טובה לחברך, ודאי שאתה אחרי זה גם שונא אותו. אם אתה עכשיו לא תכבד אותי, מחרתי לך המכון, תגיד, יאללה, עזוב אותי ממנו, שחרר אותי ממנו. נופל על היקום שלישי, אני בא, זה אתה מביא. אחרי זה, זה יבוא לסינה. אז הכרת הטוב, אהבת לרחק כמוך, זה השורש, אמר הקדוש ברוך הוא, אם, שנאמר ומתי. למה אומרים בין האלוהים והאדם? למה? רבנו, למה אלוהים והאדם? אני אומר לך, קח תרמיל, קח מקל, בוא נטייל בארץ ישראל. קח תרמיל, קח מקל. מה זה אומר? שהתרמיל ומקל זה אחד. קח תרמיל ומקל. אתה לא יכול, אם הוא לך, אתה עולה לאוטובוס עם תרמיל ומקל לטיול, אתה חייב גם תרמיל, גם מקל. לרבות, זה מקשר. זה אומר לך, מצאת בעיני אלוהים והאדם. אם לא מצאת חן בעיני האדם, הקדוש ברוך הוא לא ימצא חן בעיניך. אתה לא תמצא חן בעיניו. אם מצאת חן בעיני האדם, קדוש ברוך הוא. מי שאוהבים אותו למטה, אוהבים אותו למעלה. לכן, אומר רבנו נחמן בן פגן ברסלב עליו השלום, יהיה דן כל אדם לכף של זכות. אתה לא יודע מה בן אדם באמת עשה. אמין, אתה לא יודע מה עבר עליו. אתה צריך להסביר לו. אם אתה חושב שהוא טעה, להסביר לו בסבר פנים יפות. מבין? אתה תמיד צריך לחשוב, אתה רואה בן אדם נוסע בשבת, אתה אומר מסכנה, אשתו בטח יש לה עכשיו צעירים, הוא הולך ללדת, אתה לא תגיד איזה יהודי זרוק עליו אבנים. בטח הוא נוסע לבית חולים, אתה יודע כמה פעמים לא הרגשתי טוב ביום שבת נסעתי, לא היה ברירה, נסעתי לבית חולים. אז מה יגיד השכן, זה בונה, זה הולך לים, זה כופר? אז ראוי שיגיד, בטח יש איזו סיבה מוצדקת, אתה מבין? יאללה לעשות תמיד שזה טוב.
תמיד לדון כל אדם לכף של זכות, כולל אשתך, ילדים. זה מתחיל בבית, כל התרגילים מתחילים בבית. כי ברגע שאתה מתקן בבית, יותר קל לחזק את המעגלים החיצוניים. זה חזק מה שאתה אומר, אחי. עכשיו. זה גם מעלה לעשות דברים כאלה. זה היום עם הלשון הרע שיש בחוץ, אחי. זה מאוד קשה. זה דברים של גאולה, אחי, שמקרבים מאוד גאולה, זה דברים גבוהים מאוד. עכשיו, הוא אומר לך, אם אתה תדון כל אדם לכף של זכות, אם רשע הוא, והתבוננת על מקומו, ונתת לו מילה טובה ומיליץ דרבון טוב, התבוננת על מקומו ואיננו. אינו רשע יותר, זהו, יהיה צדיק. עשה תשובה ודאי, אתה לא יכול לקרוא לו רשע, למה? עוד לא השפקת להגיד רשע, עשה תשובה. ואז אתה עובר על עבירה, אתה מדבר על צדיק. אז אתה לא יכול לדעת. אם האדם עשה כבר מעלה תשובה, וירר תשובה בליבו, ואתה דיברת עליו לשון הרע, אתה דיברת על צדיק. לא על רשע. אז יהיה אדם זהיר בלשונו. הקיצוניות לא מביאה לדברים מה שהוא אומר. הבנת? כן, כי היא מביאה או לשם או לשם. בדיוק. היה אחד כזה, הוא מכיר אותו באיזה דור, אני לא יודע, לפני 300, 100, 200 שנה, רבי לוי יצחק מברדיצ'ו. הוא היה תמיד מלמד זכות על המשרה, עד כדי כך שחיבק מישהו מעשן ביום שבת, ובא לה בסבר פנים יפות, עד כדי כך שהחזיר אותו בתשובה. תבין, כי אם אתה תבוא מהצד השני, אתה רק תרחיק. אפרופו, אתה מדבר על שבת, לשם בשבת, יש עכשיו את האירוויזיון. האירוויזיון בשבת. יש קבוצה של נערים, שחלקם עיוורים, שלווה. הם לא רוצים להשתתף. הם לא רוצים להשתתף, אבל הרב נתן להם אישור, אפילו שהם שומרי שבת. וואלה. חלק מהם, חלק רב אחר, אז הוא לא נתן, אבל חלק מהם אמר להם, תלכו השבת הזאת. בגלל שהם... תחללו. עכשיו תשמע. קודם כל... אז אני נותן לה, מסביר, עכשיו אני מסביר. הוא אמר, כן, כן, הוא אמר, מה הוא אמר? שעת צו השעה, הרימו את המשכן, אמר, תאכלו ותשתו ותשמחו, זה הצו השעה. אותו רב, אני מנסה לרדת לסוף דעתו. יפה, כן, זה דומה. דומה, מנסה לרדת לסוף דעתו. אם לא ייתן להם, הם יכולים לבוא להגיד מר גורלנו, אנחנו עיוורים. עיוור משול כמת, אין לנו חיים, ועד שהגענו לפסגה, לנהר, גם אפשר לשתות את המים. לא יודע, זה רב. אז הרב הזה גדול, מה אומר? אפילו אם יעדו טיפה. אבל נרומם להם את הנשמה, את הנפש, אתה תפיח בהם רוח חיים, עיוור, משול כמת. אבל אתה יכול להתפרש אחרת. אחי, לא אחרי, לא רוצה להשתתף. אתה יכול להתפרש אחרת, חדש משהו. תן לי לסיים את הפירוש. זה פירוש, אני אומר לך, דברים, אני לא רב, אני לא אומר את זה מידיעה. כן, אבל אתה לא אומר את זה מידיעה מוחלט. הפירוש שלך נכון. מה שהוא אומר בזה, אחי. נכון, אבל אתה יכול להתפרש גם מבידיעה. מה? פתאום יראו את זה. לא, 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 לא. וואי, חיילנו את השבת. לא קרה כלום, אני יכול לקרוא, לא קרה סון. בגלל המוגבליות הנפשית. יש משהו במה שאתה אומר, לכן עשה לך רב והסתלק מהספק. הכל המציל נפש אחת, כאילו הציל עולם ומלואו. לא כל רב יכול להגיד מה שהוא אמר על זה. ברור, כאילו הציל עולם ומלואו. יתרה מכך, אני אומר לך, אם אתה ואשתך על אש להבות, והבית עומד להתפרק, ויש עכשיו פשרה לנסוע לים ולעשות שלום, סע לים ותעשה שלום. אני לא רב, איך אני? מה אתה אומר על זה? יגידו, אה, לא קרה כלום. שלום בית, קודם כל. אז הנה, אז אנחנו כבר רואים ששלום בית דוחה הכל, נכון? כן. אז זה לא משנה מה יגידו, אם אתה לבד מגיע לשלום בית דוחה הכל. זה לא שלום בית. פה זה יותר משלום בית, כי עיוור משול כמת, יש שלום בית ויש שלום אדם עם עצמו. אם אדם, הגוף והנשמה לא הולכים בקצב אחד, יש קצר בין הגוף לנשמה, הבן אדם הזה עלול להתאבד. הבן אדם הזה עלול להיות במראה שחורה, הבן אדם הזה עלול לקחת עוד כמה איתו, הבן אדם הזה יכול להוציא שם לדעת, להגיד, יאללה, מה אנחנו מראה גורל. לכן אותו רב חכם נתן להם והתיר להם, ואני חושב זכותו תגן עליו, שהוא באמת בעל שכל ותבונה, והכל מת השם. אומרים, אל תדון אדם עד שלא תגיע למקומו, נכון? אתה יודע איזה צורות הבן אדם עובר? אי אפשר לדעת, ברור. אתה יודע, עכשיו הוא לא שמר שבת. אתה יודע מה, הוא עובר מסכן. אתה יודע מה עשתה לו אשתו, חמתו, הילדים שלו, ואין לו כסף, ורוצים כסף, ועומדים לסלק אותו מהבית, והלך לים, רצה להתאבד בסוף חזר בתשובה בים. עברה לו מחשבה למות בים, אני לא יודע. פתאום פתח ספר תהילים, פגש איזה רב, אמר לו, ביום שבת, בוא אני אקח אותך, אני אעזור לך, ותיקן את הדרך שלו לדורות. בוא נראיתם את החרדי הזה שהיה במזר. לא, לא עכשיו, כפרה, לא, לא, זה מה שהיום הולך להיות, אל תדבר עליו. מה היום? זה השידור. מישהו החרדי, לא, מישהו יש... טבע, הוא סתם עמד שם,
משט אותו אחי, נכנס למים, היה מסוער. הרים אותו אחי, זרק אותו חזרה, וברח, הוא לא רצה שיגידו לו תודה לו כלום. עכשיו היה שם צלם, התחילו לצלמו אותו, הצליחו לצלמו, ומתים לראות אותו, לדבר עם הבן אדם, להגיד לו תודה, שהציל אותו. מלאך, רואים אותו איך הוא בורח, אחי. כולו רטוב, בורח. כאילו מלאך. לא, מה אתה אומר? אמיתי, סיפור אמיתי. אחי, זה היה כמו בצינור. אני חשבתי שאתה רוצה לספר לי על מה שהולך להיות היום בטלוויזיה. מה הולך להיות בטלוויזיה? לא, לא משנה עכשיו. אתה שומע? אז הוא אומר, אל תדון אדם עד שלא תגיע למקומו. ולכן אתה צריך לאהוב את חברך ולדון כל אדם לכף של זכות. ואם אתה רוצה שידינו אותך, תודה, אשריך, שתבורך. אמן. אם אתה רוצה שידונו אותך ויפתחו לך... נועם, רוצה קולה? בקטנה. יפתחו לך את... זה לא קולה, מדובר פה בזירו. זירו, ברור. אומר הקדוש ברוך הוא, מצאת, אומרת הגמרא, מצאת תקלה בחברך, מה תעשה? לפעמים אפשר להגיד, לפעמים אפשר להבליג, לא יודע. תלוי מה הגודל העבירה, אוקיי, הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. מה זה הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא? פעם אחת אומר לך תוכח את עמיתך. אם לא תוכח את עמיתך, אתה תישא עליו חטא. אתה תישא באבון. עכשיו אתה רואה אותי הולך לגנוב, ואני חבר שלך. תגיד לי, בוא נראה, אתה השיקור? מה אתה הולך לגנוב? אתה בסדר? בוא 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 איתי, תוציא אותי מהעבירה. תוכח אותי. עשיתי את זה עם מישהו שהיה במועדון והוא רצה להתחיל עם מישהי ויש לו אישה בבית עם ילדים אחי וזה אדם הוא לא ישכח לי את זה אחי אשריך כל הכבוד כל הכבוד היינו באילת, אמרתי לך בונה זה לא שווה אחי יש לך שלוש ילדים בבית אתה בשביל דבר כזה רוצה זכות עומדת לך בשמיים אדם הוא לא ישכח לי את זה אחי אחי, זכות עומדת לך עכשיו תלויה לשעה שאתה תצטרך מורידים לך את זה כמו כפפה ליד עכשיו תקשיב הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חטא אז אתה צריך לוכח את עמיתך בסבר פנים יפות, בלשון רכה, בצורה ש... שהוא יקבל, המוח שלו, אתה צריך לרדת ב... אתה לא יכול לדבר אליו גבוה, מה אתה עושה מות, רשע, מה אתה זה? אתה צריך לרדת איתו ברמה של מי נמוך ולעטוף אותו באהבה, ולהסביר לו בסבר פנים יפות. למה? אם אתה לא תעשה תוכיח אותו, אתה תישא עליו חטא. אבל אומר לך, תוכח, תוכח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. תאמין, זה משמעות אחרת. שתי משמעות יש פה. הוכח תוכח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אם לא תוכח, תישא עליו חטא. אומר לך, תוכח תוכח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. יענו, אל תפגע בו. אתה מבין? תוכיח אותו ברמה שלא תפגע בו. שתי משמעות יש פה במשפט הזה. אם לא תוכיח אותו, אתה תישא עליו חטא. ואם תוכיח אותו יותר מדי, גם תישא עליו חטא. אז דיר בלה. כאילו זה במנגינה של המשפט. דיר בלה, כן. בנקודות של ה... אבל לא. אומרת התורה לא תשנא אחיך בלבבך. אתה, כל עם ישראל אחים. עכשיו אתה צריך לאהוב אותי, גם אם קצת לחץ יותר מדי, אתה צריך את הלב לאהוב אותי. כן. לדעת שאני עושה את הכל ממקום של היטיב. ברגע שאתה יודע מי אני ואת החברות שלנו, אז אתה יודע ודאי שגם אם אמרתי את זה, ודאי תדון אותי לכף של זכות, וגם אותך ידמינו לכף של זכות בטעות שעשית. למה? אל תשנא את אחיך בלבבך. טוב. אתה רוצה לומר, אומרים 70 פנים לתורה וכל נתיבותי השלום. דרכי הדרכונים וכל נתיבותי השלום. אתה תראה בן אדם הולך בדרך הזאת, בדרך הזאת, בא מפה, בא מפה, הולך לאט, עולה, שומר שבת, יורד קצת, עולה קצת, כל אחד וזה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא כל נתיבותי השלום. שלום רב לא אוהביה, אם אדם הולך בדרך של השלום, הולך בדרך של התורה, ודאי שיהיה מזה, לא תצא תקלה מזה. לכן ראוי שאדם ירגיל את עצמו מתלמידיו של אהרון שמרבים שלום בעולם. ואם אנחנו ניקח את מעלת השלום והשמחה, כל מה שדיברנו, כל השיעורים, יעמוד על זה. כשאדם בונה בניין ויש יסודות, יבנה יסודות של שמחה שלום, שמחה שלום, שמחה שלום, שמחה שלום, שמחה שלום, בנת היסודות, כל בניין יעמוד על זה. נכון. אם זה שלא ייפול בגזר, אם זה שיכבד את ההורים שלו, אם זה שיכבד את הבעל הבית שלו, או את אשתו, או את הילדים שלו, או את עצמו. היסודות מתחילים מההורים שלנו.
אבל אנחנו מסיימים אותם, אנחנו עכשיו קצת בדור שאתה רואה, הנה, מה אומר הקדוש ברוך הוא לפני ביאתו של משיח? לא יהיה צמא למים ולא רעב ללחם, כי אם לשמוע את דבר השם, איפה אתה? דבר השם. אז מה צריך לקרות? מה, לא צמא? פתח את החלון. אתה לא צמא, למה? כי קיבלת תורה. בסדר, אבל תפתח את זה שאתה יוצא מפה. יכול להיות אתה שומע עכשיו קול שופר מן השמיים, ואתה רואה משיח, הנה אנוכי שולח לכם לפני בוא יום אדוני את אליהו הנביא, לפני בוא יום אדוני הגדול והנורא. ומה יהיה לפני? קולות של שופר מן השמיים. יש נראה לי ככה, רק מה התפתחו ארובות השמיים, והנה רק מהרקעים ועניינים, נראה לי רק מהרעשים, אנשים יקבלו את כיף לב וימותו. אתה אומר, עכשיו מה אתה לא רואה בכל העולם, בכל העולם שומעים, מדווחים בחדשות. כן, אתה בא, כולו. תקיעות שופר מן השמיים. כן, זה ישן כבר, כן, זה ישן. אבל הקדוש ברוך הוא מעריך. כן. שלוש שנים של הקדוש ברוך הוא אחי זה 10 שניות, אפילו לא. 1,000 שנים. אז הקדוש, כי יום אתמול כי החלוף, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם לעגתם, אתם אמרו לכם תופעות טבע, שופרות, מעמד הר סיני, וכל העם רואים את הקולות. אני כבר מראש אומר לך, למה מה אומרים? למה תמיד מגלים דברים בהצפנות, וזה אחרי שקורה הדבר? כי נכון, כי אנחנו לא כאלה מפותחים, אבל אחרי שקורה מחפשים, רואים איפה, זה בסדר. אבל יש גם הלכות וגמרות מפורשות של גדולי הדור שלפני 300 ו-400 שנה שאמרו מה יהיה בגאולה. ואמרו, יהיה תקיעות שופר מן העולם. ואחרי תקיעות שופר בשישית, בשביעית מלחמה, מדייקים איתך. איך יכול להיות? אז זאת אומרת, אנחנו אם עכשיו נגמרו תקיעות השופר. כמה תקיעות היו עוד? רגע, זה לא יודע מספר. אם היו תקיעות השופר, ואנחנו רואים שהכל פה גואש ורואש עם רוסיה וסוריה ואיראן וכל זה, מה זה אומר? מלחמה. שעכשיו נשאר שעת המלחמה. ואחרי זה, אל תדקי ביתי, כי הכל למענך עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. ואז באה הגאולה. כולם זועקים וצועקים, לאן נלך ולאן נבוא? רצים מפה ופה, לא יודעים איפה להתחבות. זה יהיה כבר טילים אחרים, זה כבר מלחמה אחרת, אחי. שלא נדע שאני אומר שיהיה באחישנה, בחסד ברחמים, בזכות דברי התורה שאנחנו מעלים מפה. כל בן אדם שמוציא דבר תורה מפיו, הוא במדרגה של משיח. כל דבר וכל חידוש, אתה במדרגה של משיח. יכול לבוא הקדוש ברוך הוא להגיד עליך, אתה בוא רגע, אותך בחרתי. אתה לא רוצה להיות משיח? לא. לא? לא. הלוואי ואני אזכה להיות משיח. למה לא אחי? למה? אבל אתה שופט אנשים באיש. אתה לא שופט, אתה אוהב אחי. אתה עושה דבר השם. משיח בא למלוך אחי, אתה לא בא שופט אף אחד. אז אני רוצה להיות משיח. לקח את האתו, שיהיה לתו. הנה, עם רצון שאתה תוריד את מידת ההקבדה של המיקרוסקופים, אתה תהיה כבר משיח. למה אם אתה תהיה משיח, אנחנו מסכימים. תעשה סיכומים. אנחנו בסיכום. ולסיכום. אז איפה יצאנו מזה? אז אמרנו שבשביל, אז הקדוש ברוך הוא מראה לנו שמה שנאמר הוא מה שקורה, וכל זה בשביל שנזדרז. ונתלכד, ונרבה שלום, ונרבה תורה, ונרבה מצוות, ונאהב אחד את השני בא בתחילה. אמן, אמן. אז הגאולה תבוא במהרה. באמנו. באמנו. טוב. סיכמנו וסיימנו, כל מה שכתבתי היה ברמת תקשור, כתבנו ככה, אתה יודע, אתה ראית, נכון לידך. אבל לא היה מחר והייתי צריך להכין את הקבבים, אז קצת יותר הסתכלתי במחר. אנחנו סיימנו, תודה שבאתם. תודה לך, רבנו. תודה לך. באהבה, באהבה. אתה מחזק אותנו משיעור לשיעור. יהי רצון, כמו שאמרנו, שנצליח, נעשה, אמן. נתקדם, אמן, נלמד, אמן. יש שלום בכל ביתנו, אמן. ונזכה אמן. לשפע פרנסה, ויהי רצון שביבי ינצל מן הדין. אמן, כן ירצה, אמן, אמר אמן. אמן. אמן.